שלום לכולם. אני שמח שהתכנסנו כאן במקרה הזה כדי לראות קצת מתוצרי המעבדה שלנו. יש לנו מעבדה מיוחדת שעוסקת בתחום של תקיפות כופרה, מה שמכונה בלועזית ransomware. אנחנו היום נראה ונלמד יחד מה זה ransomware, נפעיל ונתקוף ישירות את ה-AS400 האמיתי שלנו באמצעות תוכנות כופרה אמיתיות. אין לכם מה לדאוג, זה לא המערכת, זה לא אותה קבוצה של מחשבים שמשמשת אותנו לפיתוח תוכנה, אלא זו קבוצה יהודית שנמצאת בתוך מעבדה סגורה. אז בואו נתחיל. אני שמואל זיילר, אני מנכ"ל החברה וגם ה-CTO שלה, ואני בשמחה אלווה אתכם. אז נתחיל ככה, בעוד יש לנו מגפה ששורה בחוץ, וקוראים לה קורונה או COVID-19, בתוך העולם ה-IT יש מגפה אחרת, והמגפה מכונה ransomware, כופרה. כן, הransomware בהחלט תוקף גם את מחשבי ה-IBMI, כל החיים של ה-AS400, רצינו שה-AS400 לא יהיה אי מבודד, והנה הגענו לזה, ה-AS400, הקו נטוי, IBMI, אינו אי מבודד עוד, אלא הוא שייך למשפחת כלל המחשבים, ולכן התקיפות של הכופרה פוגעות גם פוגעות ב-IBMI. והשאלה היא, איך אנחנו יכולים לעצור את התקיפות האלו? אנחנו נפגוש היום את המוצר אנטי-ransomware, שהוא חלק מחבילת הסקיוריטי של ה-IBMI. אז מה אנחנו יודעים על ransomware? קודם כל, אני מניח שרובנו ראינו את הצילום הזה שיש בצד ימין. ומה שאנחנו יודעים זה כך. ראשית, ransomware תוקף רק data files. הוא לא תוקף את קבצי הקומנד והאקזה של ה-PC, הוא לא תוקף קבצים, הוא משתדל לא להשאיר את כל הקבצים של מערכת ההפעלה תקינים, כדי שאפשר יהיה להחזיר בסוף את הקבצים למצבם המקורי באמצעות ביטול ההצפנה שלהם. אנחנו גם יודעים שransomware לא יבטל את ההצפנה, אלא אם כן נשלם. ובדרך כלל התשלום הוא באמצעות מטבעות וירטואליים כמו הביטקוין. אז בואו נסתכל קצת על תקיפות שאנחנו יודעים, ואנחנו יכולים לראות כאן שבעצם המצב שלנו הוא יותר חמור, אנחנו יודעים שהתקיפות הן מאוד מפושטות, אנחנו יודעים שהתקיפות הן רבות, אנחנו מודעים לכך, שהעלות של תקיפה גדלה בתקופה האחרונה, יש אומרים, כמו שאתם יכולים לראות במודעה השנייה, שהעלות התקיפה הגיעה לכדי מיליונים. אני מניח שזה כולל גם את העלות השבתת הארגון, כי זה דבר שקורה תמיד. תארו לעצמכם שאתם מגיעים לעבודה, ובעצם אתם מדליקים את ה-PC, ואתם רואים שהוא הותקף, אתם מדליקים את סרבר כלשהו, בין אם הוא IBMI או IBM אחר, או משהו אחר, וגם הוא מותקף, וכולם בעצם, כל הדאטה פיילס אינם נגישים. מערכת הפעלה עובדת. אז בואו נראה, האם זה קורה בישראל? האם זה קורה בהקשר של AS400, IBMI? אז הנה, תראו, קצת ידיעות מהתקופה האחרונה. אתם יכולים לראות בידיעה התחתונה משמאל, שחברת השבבים טאוור הפסיקה חלקית את הייצור בעקבות מתקפת סייבר. לא צריך להוסיף על זה יותר כלום. ואם אתם רוצים לשאול על האם זה יכול לפגוע גם בסביבה של מחשבי IBMI, אז יש לכם את הידיעה מעל זה, בלעדי לכלכליסט, כתוב, חברת התוכנה הישראלית סאפיינס שילמה להאקרים כופר של $250,000. קודם כל $250,000 לא הולך ברגל, סאפיינס היא חברה מצוינת שמייצרת כאן בישראל תוכנות שמסייעות לחברות ביטוח, חברות ביטוח מפורסמות שאתם מכירים שעובדות על IBMI, משתמשות בתוכנות
של Sapiens. אני מניח באופן טבעי שבחברת Sapiens יש IBMI. אני לא יכול להגיד לכם איזה מחשבים הותקפו, מכיוון שSapiens, ככל שאני קראתי את הפרסומים, די הסתירה או נתתה להסתיר את המתקפה, וזה דבר שעובר כחוט השני בין כל המתקפות שאני חזיתי בהם. כולם מנסים להסתיר. Sapiens, למשל, ככל שקראתי, לא הודיע לנסדק ולבורסה הישראלית, שם היא רשומה בשתי המקומות האלו, על התקיפה, אלא בדיעבד, אחרי שבעצם היא שוחררה לנפשה, ואז פורסמה גם התנצלות של המנכ״ל למי שעלול היה, או עשוי היה להיפגע. מימין אתם יכולים לראות על, שהייתה מתקפה על ורינד, ואתם יכולים לראות מה קורה מיד, שתכף בידיעה השנייה כתוב שבעצם ורינד הודיע שהם עברו מתקפת סייבר והצליחו לסכל אותה. הצליחו לסכל או לא הצליחו לסכל, מיד אחרי כן מופיע שהתוקפים, כמו שאתם רואים בידיעה התחתונה, הם מבקשים בעצם מהחברה כופר. מה היה ההמשך? אינני יודע. כל הדברים האלו הם ידיעות יחסית לאחרונה ומישראל. אם אתם חושבים שהדבר הזה לא ידוע לרשויות, אז הנה הרשויות דואגות לנו. ידיעה מהחמישי לנובמבר שנה זו. הידיעה הזו היא מטעם מדינת ישראל שאומרת יש גל תקיפות כופרה במשק. אז על זה אנחנו מדברים, והנה קצת בעולם אתם יכולים לראות גם תקיפות נוספות, לא נתעכב, אבל אתם מזהים את הספינות של קרניבל, אתם יכולים לראות את סופטוור הגה שהותקפה בצד ימין, ותריסרי בתי חולים, כן. באופן ציני, התוקפים מנצלים את המצב החיצוני ותוקפים. אז זהו. אבל אנחנו ב-IBMI, אנחנו בוודאי מוגנים, אז לא כן? אז התשובה היא לא. והנה, בואו נראה מה פירוש לא מוגנים. Every 11 seconds, ransomware attacks. Your IBMI isn't safe even if it isn't connected to the internet. Once the IFS is mapped to an infected PC, your IBMI is under attack. Antivirus cannot stop the attack. It can just summarize the results. iSecurity Anti-Ransomware stops ransomware attacks immediately as they start, even if it is a zero-day attack. Your IBMI is facing these threats right now. You can't afford to wait. Contact Rosli Security. www.rosli.com. יופי. אז ב-74 מילים שמופיעות כאן בתוך הטקסט הזה, אנחנו הצלחנו בתוך דקה ו-8 שניות לעבור ולהראות ולהסביר מהו ransomware ומה הוא יכול לגרום. האנטיווירוס שהופיע שם זה אנטיווירוס שרץ בתוך ה-S400 עצמו, בתוך ה-IBMI, ומה שהוא הצליח לזהות, אם שמתם לב, זה ש-250 אלף קבצים של הלקוח ב-IFS נפגעו במתקפת אמת. עכשיו, בעקבות המתקפה הזו שאנחנו צפינו בעצם בתוצאה שלה, IBM התקשרה אלינו ושאלה אותנו אם אנחנו יכולים לעשות משהו כדי לעצור ransomware. נכון לאותה עת לא היה לנו דבר, אבל מאז אותה עת המתקפות המשיכו, הפניות שבו, ואנחנו התקדמנו אל הפתרון. אז מתקפה נוספת שהראה לפני כשנה ומחצה, הייתה באמת מזעזעת, ואנחנו כבר היינו כמעט מוכנים, ולמעשה
בשנה האחרונה אנחנו טפטפנו לשוק לאט לאט את המוצר, וכרגע הוא מוכן להיות משווק באופן מלא. אז בואו נראה קצת הלאה. אז מה שלמדנו זה כך, האם ransomware הוא באמת תופעה שגרתית? אם אומרים לנו שזה בכל 11 שניות יש מתקפה, אז כנראה שכן. אני יודע על הרואה חשבון שהוא מכר של אחד העובדים שלי, שאיבד בעצם את התוכן של המחשב שלו, שלא נדע, לא היה לו גיבוי. אנחנו חושבים שה-IBMI, ה-S400 שלנו הוא בטוח, אבל הוא לא. ransomware בכלל לא רץ על ה-S400, הוא לא מכיר את ה-S400, ransomware רץ רק על מחשבי Windows. אבל הוא יתקוף כל דיסק וכל קובץ נתונים שנמצא על אותו דיסק, שהוא ממופה אליו. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים מחשב Windows, ואנחנו רוצים לאפשר למחשב ה-Windows גישה לקבצי ה-IFS, אנחנו ממפים את הפולדרים מסוימים ב-IFS בדרך כלל, ל-IBMI, ובאותו רגע אנחנו חלק ממשפחת העמים. גם את ה-IBMI, הרנסמוור יתקוף. אז אולי נשים אנטיווירוס על IBMI, לא יעזור. מכיוון שבעצם מה שלא נמצא על ה-IBMI, זה פשוט התוקף. התוקף הוא על Windows, אוקיי? ולכן הדבר היחיד שנותר לנו זה להסתמך על כלים שנמצאים בעולם ה-PC, אבל עולם ה-PC הוא גדול, ואני מניח שבכל אחד מהארגונים שלנו שאנחנו מדברים עליהם, יש עשרות, מאות ואולי יותר PCs. האם אנחנו יכולים להבטיח שבאמת כולם מוגנים היטב? האם אנחנו יכולים להבטיח שבאמת מישהו לא הצליח בטעות לשלוח איזשהו מייל, ואותו מייל מישהו הקליד עליו וכדומה? אנחנו לא יכולים להסתמך על הדברים האלה. ובמיוחד בימים אלו מתחילים לצוץ ransomwares חדשים, תוכנות כופרה חדשות, שהן פשוט ייעודיות, תוכנות שמכוונים אותם לארגון ספציפי, ומדוע לאותו ארגון ספציפי? כי אותו ארגון ספציפי כנראה הוא גדול, חשוב ויכול לשלם יותר מאחרים, מאשר תקיפות בבית וכדומה, ומשתמשים בעצם בשיטות אחרות כדי להגיע אל אחד ממחשבי הווינדוס, ושם תוקפים. משתמשים בדרך כלל ברימוט דסקטופ וכולי, ומגיעים לזה. אנחנו נחזה היום בהמשך תקיפה מהסוג הזה גם כן. בואו נמשיך. אז איך מזהים, כשאנחנו בתוך ה-S400, תקיפה שבאה בעצם ממקור חיצוני, ואנחנו לא נמצאים במקור החיצוני. אז ישנו משפט יפה שאומר את הדבר הבא, אם זה הולך כמו ברווז, מקרקע, מגעגע כמו ברווז, ונראה כמו ברווז, כנראה שזה ברווז. ואני טוען ש אותו דבר חל לגבי תוכנות כופרה. זו דעתי האישית. זאת אומרת, אפשר לזהות על פי ההתנהגות המאופיינת, ransomware. ואנחנו מצליחים לעשות זאת היום ב-90% מהמקרים שאנחנו בודקים. ואנחנו בודקים מגוון רחב מאוד, במגוון settings שונים של ransomwares. אז בואו נראה ככה. זו המעבדה שלנו. במעבדה שלנו יש לנו מחשב IBMI, לאו דווקא את זה שאתם רואים, אבל זו הייתה תמונה יפה. הוא מבודד לחלוטין, הוא לא קשור בשום אופן לשום דבר אחר בארגון. יש לנו מחשב Windows 10 במקרה, יהודי לחלוטין למטרה הזו, הוא בעצם מריץ virtual machines של Windows, אחת אחרי השנייה,
הסיבה לכך היא שכל תקיפה שאנחנו מנסים הורסת לחלוטין את ה-PC, ואז אם אנחנו לא מפעילים את האנטי-רנסמוור שלנו ב-IDMI, זה הורס את הפולדרים שאנחנו ניפינו ל-PC. לחלופין, אם אנחנו אכן הפעלנו את האנטי-רנסמוור, אז בדרך כלל אנחנו עוצרים, מה זה בדרך כלל? 90% פלוס מהמקרים אנחנו עוצרים את המתקפה. בין לבין, כמו שאתם רואים, יש LAN שמחבר, כל הדבר הזה מבודד לחלוטין. אנחנו לא מוכנים לאפשר איזושהי הסתברות שמשהו יזלוג. במעבדה הזו אנחנו עושים את הניסיונות שלנו. כמו שהזכרתי קודם, אחד מתוכנות הכופרה המפחידות ביותר שישנה, נקראת סודינו קובי. סודינו קובי, שם שמצלצל לי כמו יפני או משהו כזה, הוא התוקף מספר אחד בימינו. נכון, יש וואנקראי, נראה גם וואנקראי אחד. יש את הקודמים לזה, קריפטולוקר, פטאיה וכולי, ועוד שמות רבים אחרים, אבל סודינו קובי הוא הציב רף חדש. ראשית, הוא מהסוג של התוכנות המקוונות, בדרך כלל לא מפזרים אותו סתם, שולחים אותו כספאם שאולי מישהו יגיע ויקיש עליו, אלא מכוונים אותו לארגון, חודרים איכשהו לאחד ה-PCs, ודואגים שהתוכנה הזאת תתחיל לעבוד, ובאותו רגע כל מה שקשור לאותו PC, כולל ה-S400, נדפק, ככה זה. הסודינו קובי הוא הנפוץ ביותר שיש כרגע בשוק, נדמה לי ממלא כ-15%. אנחנו נגיד לכם עכשיו איך סודינו קובי רץ ללא ההגנה של האנטי-רנסמוור. AR אצלנו זה אנטי-רנסמוור. אז קדימה, בואו נראה את המתקפה. קיצרתי לכם אותה. אי אפשר לראות את כל המתקפה כולה, כי זה לפעמים לוקח זמן ודברים מהסוג הזה, אז בואו נראה את זה כרגע. אז זהו, בואו ננסה רגע אחד לעצור, נראה מה יש כאן בכל אחד מהרכיבים. ראשית, מצד שמאל אתם בוודאי מזהים את ה-S400, אז זה לא צריך לדבר על זה. זה ה-S400 שהוא מבודד, והוא, זה, עליו אנחנו מבצעים את כל הניסיונות שלנו. מצד ימין אתם רואים את המכונה הווירטואלית שלנו, שהמכונה הווירטואלית שלנו כוללת בחלקה העליון, בעצם היא ממפה את דיסק C. דאגנו שבדיסק C יהיו כמה תמונות. מדוע דווקא תמונות? כיוון שכשהתמונות האלו מותקפות והופכות להיות דבר שאי אפשר לקרוא אותו יותר, אז בעצם התמונה נעלמת ממסך הווינדוס. אם אתם תסתכלו בחלק התחתון, בחלק התחתון ממופה ה-S400, הפולדר שלנו, שהוא בעצם נראה כתמונות גם כן מתוך העולם של ה-PC. זאת אומרת, בפינה הימנית העליונה אלה תמונות של ה-PC, התמונה הימנית התחתונה, אלו הן התמונות של ה-S400 כפי שהן נראות מה-PC. אוקיי, אז אנחנו קיצרנו את הכל, ובואו נראה מה קורה באמצע. באמצע מה שאתם רואים זה את התוקף. אתם יכולים לראות בראש, בכותרת, את המילה סודינו קובי. לא יודע שיכלו לבחור שם קצת יותר חביב עליי, אבל זה השם. והסודינו קובי הוא גם בכלל, לא, אין לו חתימה. זאת אומרת, אם ידענו עד היום שתקיפה של WannaCry מייצרת קובץ, שמסתיים בסוף באותיות WannaCry, אולי עם עוד משהו או בלי עוד משהו, אז סודינו קובי פשוט מייצר משהו אקראי לחלוטין, ולכן לא ניתן לזהות אותו באמצעות חתימה. קדימה, לתקיפה ללא הגנה. אז אתם יכולים לראות פה שאנחנו מראים את האנטי-רנסמוור שלנו, נכנסים לאופציה 81, כדי להראות not active. אוקיי? זה האנטי-רנסמוור שלנו, הוא הרוס ביחד עם האנטיווירוס, כי הם באים כחבורה ביחד, ואנחנו מראים פה, זה המקום שבו אנחנו מזהים תקיפות, וראיתם שהוא היה ריק.
כרגע אנחנו מסתכלים פה בריסייקל בין, יש לנו, המצאנו גם ריסייקל בין, וגם הוא ריק. ואנחנו, אגב, אי אפשר להסתמך על ריסייקל בין כהגנה מפני וירוסים, מפני תוכנות כופרה. אנחנו נראה כרגע בעצם את הפולדר הימני שלנו, הימני התחתון, פשוט בעולם של ה-S400, אתם רואים כתוב פה קאמל וכתוב צ'ימפ, ואתם רואים את הקאמל ואתם רואים את הצ'ימפ. אוקיי? זה אותו דבר כמו שאתם רואים פה מימין למטה. והפעלה של הרנסמואר, זה רנסמואר אמיתי. זה לוקח פרק זמן קצר מאוד, וכמו שאני אעצור את זה שנייה אחת, וכמו ששמתם לב, הקבצים למעלה הושחתו כולם. הקבצי ה-PC הושחתו, קבצי הדאטה, הפיקצ'ר, האקסלים, הדאטאבייס, אלה הושחתו, לא קבצי מערכת ההפעלה. ואנחנו ניתן לזה לרוץ, והרנסמואר ימשיך לתקוף בעצם את כל הפולדרים שיש ב-PC, עד שהוא יגיע לפולדר הממופה שנקרא Company Data, שהוא, אתם רואים אותו בחלק התחתון מימין. ניתן לזה לרוץ. אוקיי, פה הראינו לכם איך שזה נראה, אתם רואים סיומת אקראית, ואנחנו רואים רק את ה-S400 כרגע, איך שהוא נראה מעולם של ה-PC. רואים שהצטרפו קבצי דוקס למטה, רואים שבעצם ה-Windows Defender מזהה את התוקף, אבל בעצם לא מספיק לעשות דבר, ובכל ה-AS400 שלנו הושחת לגמרי. אתם רואים אותו דבר גם מצד שמאל, מצד שמאל היה אפשר לראות שם את ה... המשך, אני לא רוצה כרגע לחזור למצגת פעם נוספת, לא שבעצם נוכל לראות את זה רגע, הנה, אפשר לראות את זה פה, הן בעולם של הירוק והן בעולם של ה-Windows, אפשר לראות הכל הותקף ונפגם לחלוטין, אינה שמיש יותר. בואו ננסה עכשיו לראות את אותה הדגמה כאשר אנחנו מפעילים את האנטי-רנסמואר, ונראה את ההבדל שנוצר. אז שוב, חזרנו אותו דבר, אוקיי, פה התבלבלנו ושמנו את הפולדר של ה-S400 עם הגמל והצ'ימפ למעלה, במקום אשר למטה, אבל זה לא משנה. אנחנו נכנסים לאופציה 81 ברנסמוור, מראים שזה לא עובד, ועכשיו הולכים לאקטיביישן, רואים שזה נוט אקטיב, אבל אנחנו מקפילים אותו ועושים אותו אקטיב, וברגע שהוא הופך להיות אקטיב, אנחנו יכולים להיכנס ל-81 ורואים שעכשיו האנטי רנסמוור פעיל, האנטי וירוס סגור. ואנחנו נציג קצת את ה-company data מהצד של ה-S400, כדי שנוכל גם לראות מה קורה מנקודת המבט הזו. בסך הכל יש לנו כאן לא מעט ארגון כדי להציג לכם את המתקפה. אז הנה אתם יכולים לראות, הנה הגמל פה, והשימפנזיה אחריו וכולי. והולכים לסודינקובי ועושים עליו קליק, ונראה את התוצאה. אז כמו שאתם יודעים, קודם עולם ה-PC נעלם, וזה יקרה למטה, ומיד אחרי כן, מה קורה? ה-Windows מגלה שיש סודינקובי, הוא לא יכול לעשות לו דבר, מסיבות כאלו ואחרות, והפלא ופלא, בואו נעצור פה ונבין מה קרה. בעצם אנחנו עצרנו את המתקפה. Windows מודיע, סליחה, אני לא יכול לגשת יותר ל-AS400. ה-AS400 נחסם לי. וזה בדיוק הכוונה שלנו בכל המוצר הזה. לחסום מתקפה. אז זה בדיוק מה שעשינו, בואו נראה את זה פעם נוספת איך זה קורה, אנחנו נמצאים פה ונפעיל את זה, וכמו שאתם ראיתם, הפעלנו את הסודינקובי, העולם של ה-PC מותקף עוד חלקיק שנייה ונעלם,
והווינדוס דיפנדר מזהה את זה, לא מצליח לעשות, או כן מצליח, לא יודע, זה אותי לא כל כך מעניין. מה שמעניין אותי זה שהיה ניסיון תקיפה של ה-S400, ואנחנו הצלחנו לעצור אותו ולבטל ולנתק את הקשר בין העולם של ה-PC הספציפי הזה, או הכללי, זה תלוי בנו, והנה אנחנו נמצאים, אנחנו חוזרים לירוק, ואנחנו מפעילים את, לחצנו על 11, כדי להגיע ל-detected attacks, work with detected attacks, והוא מראה לנו שאנחנו עצרנו את המתקפה, הוא אומר לנו במפורש מהו ה-IP של התוקף, ומי הוא היוזר ששימש לתקשורת, ואנחנו, עד שאנחנו לא נבטל את השורה הזו שם, לא נוכל בעצם אותו גוף לא יוכל להתקשר אלינו, או בכלל לא. אז אתם יכולים לראות שאנחנו עכשיו נכנסים בצד שמאל, כדי לראות את המסג'ס של אקיוסיס אופר, אני רואה את זה בצורה אחרת, אבל אתם רואים אותם פה, ומה שחשוב זה אתם רואים פה את אותה הודעה, ransomware, threat, וכמו שאמרתי לכם, במקרה הזה, זה כנראה עשו ממקום אחר, אז אנחנו רואים את ההודעה שנמצאת פה בדיוק מולנו. בואו נמשיך כרגע בהמשך. וכמובן, אני מקווה שעכשיו אנחנו נראה את האימייל, אם אני זוכר נכון. הלו, אנחנו קודם כל נראה בעצם מה קרה בתוך הפולדר שלנו. הפולדר שלנו נראה תקין לחלוטין, למעט זה, שאני לא יודע אם יצא לכם לשים לב, יש פה איזשהו קובץ אחד שנולד, חדש, אותו לא הצלחנו לבלום. הוא הגיע אלינו, הקובץ הזה שמשתנה, כן? ואגב, ככה נראה המסך של ה-PC בסוף, כשמנסים לצאת, ואם מסתכלים ב-readme file שנמצא פה למטה, פה בחלק התחתון למטה, בווינדוס, אז אנחנו יכולים לקרוא את מה שהשאירו לנו, את ההודעה, המכתב היפהפה הזה של שהשאירו אותנו התוקפים, הם השאירו אותנו עם הודעה מיוחדת, איך אנחנו, מה קרה לנו, ההסבר, תודה לאל, עכשיו אנחנו כבר יודעים, ואיך לשלם וכולי. אותה הודעה בדיוק, נמצאת גם ב-S400, מאותה תקיפה בדיוק, בוא נגיע אליה, הנה פה, ניכנס, אוקיי, אני מצטער שהיא יצאה כזו ככה באותיות כאלה, אבל זה אותיות כנראה של יוניקוד או משהו כזה. Your files are encrypted, וכולי וכולי וכולי, זו אותה הודעה, כתוב קצת פחות טוב, אולי נעיר להם פעם הבאה שהם ישפרו את הקידוד שלהם ויתאימו אותו יותר טוב ב-CCA-SID ל-S400, אבל תכלס, אנחנו במצב ביש, כאילו לולא היה לנו את האנטי-רנסמואר. זו וזה המייל, כי באותו זמן שמתגלית התקיפה, יוצא גם מייל, והמייל הזה נשלח, ואנחנו יכולים לראות אותו, וכתוב בו במפורש. רבותיי, אנחנו הצלחנו לעצור מתקפה, המתקפה הזו היא של unknown, ransomware. אגב, unknown בעולם של התקיפות מכונה zero day, או אם אתם רוצים, זה לפני שהעולם יודע. מדוע zero day במקרה הזה? פשוט מכיוון שהסיומת היא לא סיומת ידועה. אם היינו יודעים, מכירים את הסיומת של הרנסמואר הזה, אז היינו יכולים להגיד שכל האינדיקציות מראות שזה רנסמואר. במקרה הזה אנחנו רק שיערנו שזה רנסמואר, כי הרנסמואר הזה חכם. לא משתמש בסיומת קבועה. נמשיך קצת הלאה, נראה עוד מה יש לנו פה להראות. אוקיי, אז אנחנו נצא מפה. אוקיי, ונמשיך בהמשך. עכשיו, יש לנו כאן את ה-WannaCry. ה-WannaCry הוא עושה אותו דבר, אני קצת אראה לכם, כי הוא לוקח בסך הכל שתי דקות, אבל זה שווה, והוא בא ביחד, יש לנו פה את
with anti-ransomware ו-without, הוא הרבה יותר פשוט, הזיהוי שלו מבחינתנו הרבה יותר קל, אבל תראו איזה יופי, זו חלק מהספרייה שיש לנו של הרנסמוור. יש לנו כל מגוון לא קטן של רנסמוור מכל מיני סוגים וגם וירוסים וכדומה, אנחנו מתעסקים בזה, אז לכן יש לנו את כל הדברים האלה. הנה לכם עוד קצת בצורה אחרת כדי שתוכלו לראות, וזה הסודינוקובי, אבל אנחנו נתקוף הפעם באמצעות WannaCry, והנה, זה תוצאת התקיפה. תוצאת התקיפה, אם יכולתם לראות, היא שבעצם כל קבצי המידע הסתיימו עם הסיומת WannaCry. אגב, זה לא הסיומת היחידה, יש עד כמה עשרות דיאלקטים של WannaCry, ואצלנו בין היתר יש רשימה של כמה, אני חושב כמעט 3,000 סיומות ידועות של ransomware. אוקיי, אז אחרי שאנחנו ראינו את הדבר הזה, שכל הקבצים פה הושחתו, הנה הסיום של, הצלחתי לעצור את זה כנראה באמצע, ראינו את ההודעה, הכל זה פשוט, WannaCry היה זול, לא היה יקר לפדיון. אגב, יש הרבה שמנסים לבדות ובסוף לא מקבלים דבר. אנחנו מתחילים שוב עם ה-S400, עושים לו את הסטינג. עכשיו, אולי זה מסך שלא ראינו עד עכשיו, אז אני רק רוצה להסביר אותו. אנחנו קובעים מה רמת העדינות של המוצר. זה מה שנקרא הדשבורד שלנו, ובאמצעות הדשבורד הזה אנחנו יכולים לקבוע את רמת העדינות. אני אסביר על זה מאוחר יותר. בואו נמשיך. זה, אגב, המסך שמלמד אותנו מה לעשות בזמן שאנחנו מזהים תקיפה. אז כמו שאתם יכולים לראות, אנחנו שולחים הודעה ל-QSIPS Hopper, הודעה לסים, שיכולה להיות לשלושה סימים במקביל, אימייל, אנחנו עוצרים את המתקפה, זה תמיד, פה את ה-Y הזה אי אפשר לשנות, ואנחנו יכולים גם לנתק לגמרי את המחשב מהרשת הארגונית, כדי להבטיח שהכל עובד. אז בואו נמשיך כרגע, זה הסטינג שלנו, ונראה מה קורה. Activate, מפעילים את זה, מצוין, הנה זה, יעבוד עוד שנייה אחת, ו... טוקפין. זה הפולדר של ה-PC. אגב, פה יש קרמל וצ'אמפ. והנה ההודעה מגיעה, במקרה הזה, זה All Indicators, כל האינדיקציות, ובעצם ההודעה על המסך של ה-PC, אין אפשרות יותר להתקשר ל-S400, היה ניתוק לפחות של התחנה הזו. ומצד שני, בעולם של ה-PC מופיע ההודעה האדומה המגילה הזו, ואנחנו רואים את ה-detected attacks שלנו, שכולל את האטק, ואם תשימו לב, אז בעצם אנחנו, הוא הצליח לפגום רק בקובץ אחד שלנו, ואת הקובץ הזה הוא הוסיף לו סיומת, אתם זוכרים שאמרתי שיש מגוון רחב מאוד של סיומות, אבל כולם נראות כמו WannaCry, ואם תשימו לב עוד יותר טוב, אתם תראו שבעצם בקובץ המקורי הוא עוד לא הצפיק לפגוע, כי הוא היה אמור להצפין את הקובץ הזה לכאן, ולבטל את הקובץ הזה. הוא לא הספיק, אנחנו הצלחנו להציל את הקובץ הזה. זה לא מובטח. יותר סביר שבדרך כלל ייפגעו כמה קבצים לפני שאנחנו נזהה, אבל הכל תלוי בסטינג שלכם. ככל שתהיו מוכנים יותר להתראות פלס פוזיטיב, אז אתם תצליחו להגן על יותר קבצים. אבל בנורמה יהיה סביר להגיד שאולי כדאי לוותר על 2-3 קבצים, כדי למנוע מהרבה פלס פוזיטיב שיפריעו לעבודה השוטפת. למרות שגם את זה אנחנו משתדלים למנוע ככל שאפשר. אגב, כל מה שאתם רואים פה בירוק, יש לנו גם בגוי. מי שמכם אוהב לראות את הדברים בגוי, הכל קיים בגוי. אוקיי? זו הודעת האימייל, אתם יכולים לקרוא אותה ולהמשיך הלאה. אוקיי. אני חושב שסיימנו עם
עם המצג, עם הסרטון הזה, ובואו נמשיך טיפה הלאה. אז קודם כל זה מסך הדשבורד שהראיתי לכם אותו קודם. אנחנו בעצם מכוונים מתי אנחנו רוצים לעצור. אנחנו יכולים לעצור באמצעות שתי שיטות. שיטה התנהגותית, ואז אנחנו, יש לנו שלוש שורות ראשונות, שם אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, כאשר כל האינדיקציות מראות שזה ransomware, זאת אומרת, יש סיומת ויש קבצים שאנחנו יכולים לזהות שעברו הצפנה, וכשאנחנו יכולים לראות עוד סדרה של דברים שמאפיינים פעילות של כופרה, מספיק לנו שלושה כאלה מקרים כדי להגיב. אפשרות אחרת, אם לא כל האינדיקציות מראות, אולי חסר משהו, אז אני אסתפק רק, אני אצטרך חמישה מקרים כאלה. אפשרות שלישית היא, אוקיי, נניח שאני אפילו לא יודע את הסיומת, זאת אומרת, אני בא לזהות התנהגות שאני לא יכול לאשר באמצעות הוספה של סיומת או קובץ ידוע מראש, אז אני מוכן לספוג עד שבעה כאלה מקרים, כי זה לא בטוח, זה פעילות רגילה בסך הכל. ואז להגיב. יש גם שיטה אחרת שבאמצעותה אנחנו יכולים לתפוס את ההניפוט, לתפוס את הכופרה, והיא מכונה הניפוט, או מלכודת דבש. במלכודת דבש אנחנו מייצרים סדרה של קבצים ומפזרים אותה בכל מיני מקומות בארגון. והקבצים האלה, אנחנו לא מצפים שמישהו ישתמש בהם או יעשה בהם פעילות. אם מישהו נוגע באותם קבצים בצורה סדרתית, בתוך פרק זמן קצר, וזה קרה יותר מאשר כך וכך פעמים, אנחנו יכולים להגיב. עכשיו, השתמשתי במונח מספר פעמים. המספר פעמים הזה צריך לקרות בתוך זמן, כי זה לא מספיק שזה יקרה פעם, שלוש פעמים בשעה האחרונה. אנחנו צריכים להגיד בתוך כמה זמן. אז כאן יש לנו את הזמן, אנחנו קבענו אותו בסטינג הזה להיות חצי דקה, ואנחנו מצפים שאם קורים כאלה מקרים במספר שיש פה, אנחנו נגיב על כולם. אגב, יש לנו עוד כיוון, אנחנו בעצם מזהים שהקובץ עבר הצפנה, וכדי לזהות האם הקובץ עבר הצפנה, זה לא שהרנסמוור אמר לנו, זה לא שאנחנו יכולים להסתכל לתוך הקובץ ולהגיד לנו, כתוב פה שזה עבר הצפנה. החבר'ה האלה לא שומרים על שום סטנדרט. המטרה שלהם היא להרוס, ולכן אנחנו יכולים לקבוע פה בעצם את העדינות של הגלאי הצפנה שלנו שנכנסים לתוך הקובץ. אני בטוח שהשאלה שלכם עכשיו היא, וכמה זמן זה לוקח מתוך הפעילות של ה-S400? אז אני אגיד לכם, אנחנו טרם הצלחנו, וכנראה איש לא יוכל אי פעם לזהות, שהאנטי רנסמוור שלנו עובד בפועל. זה עובד מאוד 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 מהר ולא מורגש. נמשיך קצת הלאה. אנחנו יכולים לראות פה את ה-reaction to attack, עברנו על זה קצת קודם. מה שחשוב פה זה, שוב, יש לנו אפשרות לידע את הסביבה, יש לנו, אנחנו בוודאי יוצרים את התוקף, אנחנו יכולים להפיל את כל התקשורת ל-S400, אנחנו יכולים לעשות עוד כמה דברים, אנחנו יכולים להפעיל תוכניות שלכם מקומיות כדי לעשות כל מיני דברים, אבל לכולנו יש תמיד את הרצון הזה להחזיר לתוקף. אז להחזיר לתוקף יש לנו גם את האפשרות הזו, אנחנו יכולים לעצור את ה-PC שתקף אותנו על ידי זה שאנחנו נעשה לו shutdown או אפילו hibernate. אנחנו פשוט נרדים אותו בזמן הפעולה. גם הדבר הזה חי, קיים, נבדק ונושם אצלנו. אז זהו, זה מה שיש לנו, אתם יכולים לראות קצת הודעות, ושוב איך שהן נראות, העתק שלנו, איך שאנחנו יכולים לראות את המידע עליו, ואנחנו יכולים להסיר אותו מתי שאנחנו רוצים. אגב, אפשר לראות גם את ההיסטוריה של המתקפות פה, אם רוצים. ואתם בוודאי שואלים, טוב בסדר, אבל איזה סטינג אנחנו נשים אצלנו בארגון? אז אנחנו בנינו attack simulator. אנחנו בנינו simulator שהוא מובטח לחלוטין, והוא בא ביחד עם המוצר עצמו. וכשהוא מגיע ביחד עם המוצר עצמו, אז בעצם
כל אחד מכם יכול לדמות מתקפה, וכשהוא מדמה מתקפה הוא יכול לעשות בדיוק את מה שאני הראיתי לכם לפני רגע, פעם אחת ללא הגנה, ופעם אחת עם הגנה. וללא הגנה, תתייחסו פה לשטח נרחב שחסר, אז אנחנו הגענו לאלפי קבצים שנפגעו. בעוד שכשאנחנו נמצאנו בתוך, עם ההגנה פעילה, הגענו לשני קבצים שאותם אנחנו כנראה הפסדנו. אוקיי, אגב, בחלק מהרנסמוורס, הצלחנו להנציל אפילו את הקבצים האלה, כי אנחנו באופן, ראינו הזדמנות נכונה, והוספנו לתוך המוצר שלנו משהו שנקרא recycle bin, או סל מחזור הידוע של הווינדוס, ואז מצאנו בתוך סל המחזור של הווינדוס את אותם קבצים, והקבצים האלו שימשו אותנו כדי לשחזר את הקבצים שנפגעו.